לרב משה גינזון כוכבי, חברי מועצה, נציגי הרשות, משפחות יקרות, אורחים, מורים, בוגרים ותלמידים יקרים. מדינת ישראל קשורה לאבל ולזיכרון יותר מכל מדינה בעולם. יש לנו 4 ימי אבל לאומיים. ואנחנו החלטנו כאן בהדרים לקיים יום זיכרון אחד נוסף. זה איננו עוד יום זיכרון, כי את התלמידים שלנו שאינם אנחנו מכירים אישית והם חלק מאיתנו. אבל לא איסורי האבל או תחושת חוסר האונים או הבור הנפער עם לכתם הם מנחי הזיכרון שלנו. אלא להפך, כי מתוך האבל עולה עוצמה. העוצמה של מי שהבין מה איבד ורוצה להחזיר לעצמו את מה שעבר. המודעות למה שאנחנו רוצים שיקרה ויהיה. הבהירות מי אנחנו רוצים להיות. כל אלה משתקפים במרוץ לשיר שהוא הדרך שלנו לזכור אותם. המרוץ הזה דורש מאיתנו את הטוב ביותר. הוא מפיק מאיתנו את האידיאלים, העקרונות, המשמעות עליהם כיוונו אותנו אלה שאינם. המרוץ חובק כל כך הרבה עשייה מסוגים שונים ועל ידי אנשים שונים, מבית הספר ומחוצה. בוגרים שסיימו, אזרחי הוד השרון, וכמובן אתם, תלמידי בית שלנו, שאתם חוד החנית של בית הספר, כובשים ברגליכם את הדרך הביתה. ומביאים איתכם כל שנה מחדש את מי שנשאר שם ולא שם. זהו מרוץ לשיר ה-17 במספר. מאז 1998 מובילים המורים איציק ועמית, יחד עם צוות מורי הדרים, את החזון והרעיון הגדולים האלה במסירות ובלהט. הם מובילים את בית הספר בשעתו הגדולה, ומעשיהם נחרטים בלבבות. המרוץ הזה מחיה למשך שבוע ימים את האוטופיה ולא את היש. הוא מזמין את כולנו להתבונן באותה נקודה באופק. כל שנה הוא נראה לי יותר נכון, יותר חשוב. ובמיוחד השנה למדתי להכיר אותו מחדש. להכיר אתכם, משפחות יקרות, יותר טוב. הגורל אמר חיבר אותנו, והצלחנו יחד להוציא ממנו מעשה הנצחה מיוחד. מרוץ לשיר הפך את הכאב על חתם של בוגרי בית הספר, ליאור, שיקו, יפתח ורונן זכרם לברכה, לסיפור של עשייה חינוכית לאור המורשת שהותירו לנו הנופלים, למשהו שמזין עבורנו את העתיד. תלמידיי היקרים, אני רוצה לפנות אליכם. אתם, שעברתם את שבילי הארץ שלנו, משאר יישוב ועד להוד השרון, בכל אחד מכם יש זיכרון שהוא ישמר, יהיה איזה סיפור ששמעתם, צומת ברצתם, משפט אחד שאמר ההורים, או שיר שליווה אתכם. אני בטוחה שחוויתם חוויה שתחזיר אתכם למרוץ הזה, גם שתחלפו סתם כך במשך השנים על פני המסלול אותו רצתם. אני מאמינה שהזיכרון המשותף הזה יחזיר אתכם להיות חלק מהמרוץ וההצלחה הזאת לתמיד. ולכל האנשים היקרים הנותנים יד כדי שהפרויקט המיוחד הזה יוכל לצאת לדרך מדי שנה, לחי אדיב ראש העיר, איציק בנדור, מנהל רשות הספורט, יוסי בייר ויפה עזרא מאגף החינוך, לנועם בזקי מהביטחון, ולמי שבהתמדה שנה אחר שנה ממשיכים להוביל את המפעל המיוחד הזה, לצוות החינוך הגופני, איציק, עמית, שרה, עינת והדר, לצוות השכבה ולומדת בראשו, דונה שכנר, ולכל המורים הנתמים, למי שאחראי לטקס הזה, מיקה, רינה ואורי יפת.